שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-22 ל-29 בספטמבר 2018. אנחנו מגיעים קודם כל ב-22/23, תלוי איפה אתם נמצאים בעולם. אם אתם בישראל אז ב-23 לחודש מגיעים ליום השוויון, ובעצם יום השוויון מאפיין בחצי הכדור הצפוני את ביעתו של הסתיו, בעוד בחצי הכדור הדרומי את ביעתו של האביב. בעצם באוסטרליה ובפסיפי אנחנו מתכוננים לפריחה, ללבלוב, להבשלה, לפריון שמבטיח האביב והקיץ. ופה אנחנו נאספים פנימה, אנחנו נאספים פנימה לא רק מבחינה מנטלית, אלא גם מבחינה רגשית, גם מבחינה פסיכולוגית, הרבה פעמים גם מבחינות כלכליות, אנחנו מהדקים חגורות. כל ההשלכות המטאפוריות בעצם של ההכנות לקראת החורף. היום הזה נחשב מימי קדם יום טוב לעשות בו איזושהי ויזואליזציה, איזשהו טקס קטן, איזושהי מחשבה אישית ביני לבין הבריאה, איך הייתי רוצה שהסתיו הזה, החורף הזה, ייראו עבורי. האם יש לפניי מטרות אישיות שאני הייתי רוצה או הייתי רוצה להשלים בזמן הזה? איך הייתי בעצם מסתכל ברטרוספקטיבה על הזמן הזה כהצלחה? מה היה גורם לי להסתכל על החודשים הקרובים ברטרוספקטיבה ולהגיד, וואלה, בועז, לא היה קל, אבל שיחקת אותה, או שיחקת אותה, עם האתגרים שהיו סדורים לפניך. אז זה זמן טוב להתרכזות הזאת. באופן אסטרולוגי, הזמן הזה מאפיין על ידי מעברה של השמש למזל מאזניים. מזל טוב לכם, בני מאזניים היפים והיקרים. אני אוהב אתכם ואתכם מאוד. היום הזה של ה-23, יום ראשון, הוא בסך הכל יום בסדר גמור. הדבר היחידי שהייתי רוצה זה שנהיה מדויקים ביום הזה ככל הניתן בתקשורת בינינו. צריך לשים לב לאותיות הקטנות בימים האלה, סביב ה-23 לחודש, עם מרקורי במרובה לשבתאי, אנחנו אמורים להיות יותר דקדקניים בתקשורת שלנו, וחוסר בגרות או חוסר דיוקים לא מתקבלים טוב בזמן הזה. אנחנו יכולים להיות קצת בולבלים באותו יום, הירח גם צמוד לנפטון, במיוחד בערב. ה-24 לחודש, יום שני, יום שיכול להיות נעים במיוחד ככה משעות הבוקר המאוחרות, יום שהוא טוב ליציאה חוצה, טוב לבילוי בטבע, טוב לעשייה של דברים שהם יותר אמנותיים, רוחניים, הרפתקניים. אם אני לא טועה זה גם חופש אצלנו, חג סוכות, בכלל זה מתאים. תשתדלו לעשות משהו מחוץ לבית, או משהו שלפחות ירחיב את האופקים ואת המידע שברשותנו ב-24 לחודש. אז זה היה ה-24, ובעצם כל הימים האלה של ה-23, ה-24, הם סוג של הכנה אנרגטית, בילדאפ אנרגטית, רוממות אנרגטית לקראת ה-25, שהוא ירח מלא, הוא ירח מלא עוצמתי, נמצא בין המעלה הראשונה לשנייה של מזל טלה, שהיא מעלה עוצמתית בפני עצמה. הירח הזה הוא ירח דרמטי, הנה אתם יכולים לראות תרשים שלו. אנחנו רואים שיש טי סקוור בשמיים, בין שבתאי, בין הירח ובין השמש ובין מרקורי, שככה עומדים במרובה אחד לשני. הירח הזה יכול להעלות נושאים של אמת ושקר, נושאים של חוסר צדק, נושאים שדורשים דיוק באותיות הקטנות, דקדוק בחוק, דקדוק בתקנות. הוא דורש מאיתנו לעשות, לנהוג, לנווט, לדבר, להשמיע רעיונות ומילים
שיש להן ביסוס, שיש להן גב, שמחזיקות מים, שהזמן הוכיח שאפשר לסמוך עליהן, שעומדות במבחן המציאות. במידה ויש בחיים שלנו דברים שהם לא כאלה, אנחנו יכולים להיבחן ואפילו להישפט על הנושאים האלה עכשיו, הם בטח ובטח יכולים לצוץ בחיינו, ואנחנו יכולים להרגיש תחושת דחיפות מצד אחד, אם זה אנחנו שצריכים להשתנות ולהתבגר, מצד שני אנחנו יכולים להרגיש הרבה כעסים ורצון להתבדלות, לאינדיבידואליזציה, לעצמאות, אם אנחנו מגלים שאחרים היו לא מספיק ישרים, לא מספיק בוגרים, לא מספיק מסודרים או אחראים. כמובן, להיזהר לא להיות שופטים, רעים, קרים, נוקשים מדי, לא עם עצמנו ולא עם אחרים. אז זה הירח החדש הזה, הירח המלא הזה, סליחה. באותו יום מאדים גם נמצא על זנב הדרקון, בפעם האחרונה לתקופה הקרובה, הוא היה בנסיגה, הוא חוזר חזרה קדימה, הוא נמצא בימים האלה סביב הזנב, יהיה ביום הזה במדויק על הזנב. אומרים שמאדים על הזנב גורם לנו להתעמת עם רצונות, מאווים, יצרים, פעולות שהן עדיין לא סגורות, נושאים שעדיין לא סגורים בחיים שלנו, אולי נושאים מהעבר, אולי נושאים שקשורים לאימא, למשפחה, אבל גם הרבה פעמים קשורים ל-self-assertion, איך קוראים לזה? לזהות העצמית שלי ולהתבדלות שלה מזהויות אחרות מסביבי. הרבה פעמים נושאים של עצמאות ושל ניתוקים יכולים לעלות על הפרק. ובכלל, כל השאלה של מה התפקיד שלי בתוך הקבוצה ואיך אני בכלל פועל בחיים האלה, איך החיה שבי פועלת אל מול המוח הגבוה יכולים לעלות על הפרק. טוב, אנחנו ב-26 לחודש, שבוא נגיד שה-25, ה-26, ה-27, אלה הימים היותר מאתגרים של השבוע הזה. ה-26 יכול להיות קצת נוקשה ויכול להיות טיפה דרמטי מדי. צריך להיזהר לא להיות רגשניים מדי ביום הזה או נוקשים מדי ולשים דברים מאוד בפרופורציות. זה יום שטוב ככה להתרחק צעד לאחור מעצמי ולראות דברים מפרספקטיבה מהצד. אנחנו יכולים להיות גם רגישים במיוחד ביום הזה עם חירון שנוסג לו לתוך דגים וישהה שם קצת עד חזרתו לטלה. יום חמישי, ה-27 לחודש, מה שכן, הימים האלה, למה הם טובים? הם טובים לדחוף דברים קדימה. הם טובים להצליח להתגבר על מכשולים שטרם הצלחנו להתגבר עליהם. הם טובים לדברים בעבודה ובקריירה. אז גם ה-27 הוא טוב במיוחד לשינויים וחידושים מהסוג הזה, אבל הוא קצת לא יציב, בטח שלא יציב רגשית, ולכן תקרקעו את עצמכם ביום חמישי, תקרקעו את עצמכם על ידי דברים חושיים, אוכל, שתייה, מגע, ריחות, יופי, מוזיקה מצד אחד, בישול, גינון, תחזוק של הבית מצד שני, וגם כסף, דברים שקשורים לפרנסה, קשורים לעולם הזה, קשורים לגשמי, הם טובים ביום הזה. החל מאחר הצהריים, לשים לב במיוחד לרגשות שלי ולשים לב שאני לא פועל או פועלת מתוך חוסר סבלנות ומתוך חוסר קשב בעצם לסביבה ומתוך חוסר רגישות לסביבה. יכולה להיות לנו נטייה כזאת ביום חמישי אחר הצהריים. קצת אגוצנטריות, לא הזיקה אף פעם לאף אחד. הרבה אגוצנטריות. הפריע תמיד וזיקה לכל אחד. תמיד, תמיד. אש, מה יהיה איתי? טוב, ה-28, יום מלא אנרגיות. דרך אגב, גם יום חמישי בלילה כזה, במיוחד השעות המאוחרות שלו, יום ככה עם, או יותר נכון לילה עם ויברציות, אם אתם יוצאות או יוצאים.
נושאים של מערכות יחסים, של ערך עצמי, יכולים לעלות על הפרק ב-28 לחודש, של סיפוק בתוך מערכות יחסים. זה יום טוב, במיוחד יום שישי בערב, לפתוח דברים, להעמיק, וככה להבין, להבין מה מנהל אותנו את אחרים בצורה יותר עמוקה. וה-29 לחודש, יום שבת, בקצב שהוא דווקא די מהיר, יום מצוין להנאות, גם יום שישי בלילה דרך אגב, רק להיזהר לא לעשות יותר מדי מהכל, לא להקדיש את הסאה. ובסך הכל, יום שבת הזה, אני לא רואה בו את המנוחה שאני מחפש ביום שבת. הוא יותר מדי אקטיבי לי ויותר מדי פעילות מוכנית, אבל הוא יכול להיות סופר מעניין ומעשיר, והוא טוב לשיחות, הוא טוב לשיחות אינטלקטואליות, הוא טוב לכל מה שקשור בתקשורת, הוא טוב לתזוזה ממקום למקום, לנסיעות, מצוין לטיולים. אז לכו על זה, ובינתיים שיהיה לנו שבוע מצוין, ואני רוצה להודות לכן ולכם על התגובות, על הלייקים, על השיתופים שחושפים את הסרטונים האלה לעוד אנשים, וכמובן ללימודים בקבוצות, לימודים אישיים, לייעוצים אישיים, לערבים אצלכם בבית עם כמה מהחברים שלכם, ובכלל לכל שאלה בעניין אסטרולוגיה אתם מוזמנים לפנות אליי. כאן בועז פיילר, להתראות.